עוד היום נפגוש סופר שיזם את הפרויקט ספרת טבע, תיעוד מצולם של תהליך ההוצאה לאור של ספר. נשמע ממנו על חבלי הלידה מנקודת מבטו של הכותב והעורך, משלבי העריכה ועד לקבלת התוצר המוגמר והכל כך מרגש הריח הזה של הספר החדש. יצירה מקומית, שמחים שחזרתם אלינו. שלום יאיר בן חיים. שלום וברוכה. היי, ברוך הבא. תודה רבה. בגיל 6 הוגדרת כילד פלא, כישרון שירה יוצא דופן, ממש חוזליטו הישראלי. כן, אפילו כינו אותי כך בפלקטים שהיו באותם ימים. מצאתי את עצמי כילד בן 6, מסתובב ברחבי הארץ ושר שירים. זה בעיקר היה הופעות לוודא עובדים, מתנסים, משקים, קיבוצים. וככה ממש מעל 10 שנים, קרוב עד הצבא כמעט עשיתי את זה. והיום בעיקר אתה כותב שירים. היום בעיקר אני כותב ועוד דברים אחרים שאני עושה, שבמסגרת אתר חדרים, שאני מנחה קבוצת כותבים כבר מעל 12 שנה, ובמסגרת הפרויקט עשינו, במסגרת האתר עשינו כל מיני פרויקטים, שזה כתב עת, המסדרון שהוצאנו, הוצאנו אנתולוגיית שירים שנקראת שירים בחותרת, שכללה 18 ממשוררי האתר שהיו בהנחייתי. נכון להיום, גם אני כמנחה לקח לי המון שנים עד שהחלטתי להוציא ספר, כי תמיד אמרתי, את מי זה מעניין? יש כל כך הרבה שכותבים. ואצלי זה בעיקר שירת אני, זה משהו מאוד אישי. ואמרתי, למה אני צריך תמיד להראות את לחשוף את עצמי ככה אל הכלל? וזה למעשה עצר אותי, ועד שהגעתי לימים לפרופסור הלל ברזל, שהוא המומחה בתחום השירה העברית, והוא נחשף לשירים שלי, והוא זה שדרבן ודחף אותי. אבל למרות הכל, לקח לי עוד 5 שנים לעשות ההחלטה, ובאמת עשיתי מעשה והוצאתי ספר שנקרא דורי שירה. שמיד אנחנו גם נשמע ממנו משהו, אבל אני רוצה שדווקא נתמקד בספרת טבע. כן. ספרת טבע למעשה זה פרויקט שנולד בעקבות אחרי התהליך שהוצאתי אני את הספר וחבלי הלידה שאני עברתי כיוצר. זאת אומרת, עד שהחלטתי עם עצמי להוציא את הספר, התחבר לי עם הזמן שגם אנשים אחרים חווים את אותו דבר, שהם פוחדים, חוששים, לא יודעים איך לעשות, איך להתחיל, מאיפה להתחיל. ואחרי שזה כבר כתוב, מה עושים עם זה? מה עושים? איך כל התהליך? אני יודע שאצלי למשל, התהליך של המיון של השירים, מה ייכנס לספר? העריכה. לבחור, רק לבחור את השירים, לקח לי יותר משנה. זאת אומרת, הייתי צריך לבחור מתוך 300 שירים, לבחור נגיד 60-70 שירים. זה שאתה מעיין נובע, זה צרות של השירים? כן, 300 שירים זה לא כך הרבה. לתקופה של יותר מ-10 שנים. בכל אופן, התהליך הזה, הרבה פעמים פנו אליי שאני אעזור להם בהוצאת ספר, ולא תמיד היה לי את הראש או להתפנות לזה. ובשנה האחרונה, כאילו הרמתי את הכפפה והחלטתי לעשות פרויקט שהוא קצת שונה. זאת אומרת, זה לא רק להוציא ספר לאור, אלא ללוות את כל התהליך עם כל אחד בנפרד, והחלטתי לבחור 10 משוררים או סופרים, שאני אלווה אותם בתהליך, שזה החל מהמיון, שלבי העריכה, והכל מצולם ומתועד. אנחנו עושים לפעמים עריכה דרך הסקייפ, והכל מצולם. עכשיו, את כל התהליך הזה אני מעלה במשדרים בפייסבוק, ודרך ערוץ היוטיוב של אתר חדרים, וכל שבוע העליתי משדר של 5 דקות, 3 דקות. שבעצם זה גם נותן כלים למי שלא נמצא איתך בקשר, נכון. לבוא ולראות את תהליך העבודה ומזה אפשר לקחת או לא לקחת את מה שמתאים. נכון, כל אחד יכול לקחת לעצמו את החלק ללמוד מזה. שרלוונטי אליו, כן. ועכשיו, הרעיון הוא שמתוך כל התהליך הזה, בסופו של דבר נעשה סרט דוקומנטרי שיראה את הסיפור של 10 המשוררים והסופרים. מקסים, אז דבר ראשון, ברגע שהסרט יוצא, אתה מתייצב כאן שוב ואנחנו מדברים עליו וגם רואים חלק ממנו. אבל בואו נשמע שיר קצר לפני סיום. לפני סיום אני אקרא לכם שיר שמדבר על שירה למעשה. בבקשה. אני אקרא לכם שיר שנקרא מקדמה.
שירים לא משנים מחשבות של אנשים, הם בסך הכל השכה מזדמנת, סדק אור ושביל בריחה, מקדמה על חשבון הרגעים הבאים. זהו. יאיר בן חיים, תודה רבה לך, תודה לשניכם. לכם.